כולנו מכירים את תופעת העלאת המחירים רגע לפני שמתחילים מבצעי סוף העונה. חוק חדש של שר הכלכלה והרשות להגנת הצרכן מבקש לאסור על מבצעים פיקטיביים שמוכרות לנו הרשתות השונות. אז האם החוק הזה טוב לנו או רע להכיס שלנו? איתנו רונן רגב כביר, מנכ"ל אמון הציבור, ועורכת הדין קרן חן סופר, יועצת משפטית לענייני צרכנות באיגוד לשכות המסחר. שלום רב. אז רונן, נתחיל אולי איתך, תסביר לנו מה בעצם אומר החוק החדש ובמה הוא שונה ממה שהיה עד כה. חוק החדש בא לטפל בשתי בעיות. אחת, שמבטיחים לנו הנחה ואתה לא יודע ביחס למה. צורך העניין, אומרים לך 30%, 50%, 70% הנחה, ויכול מאוד להיות שהאחוז הנחה הזה זה ביחס לאיזשהו מחיר שאולי מכרו בו לפני 3-4 חודשים ליומיים. Mm-hmm. אבל זאת לא הנחה אמיתית ביחס למחיר הרגיל שבו באמת כלומר, מעלים מחירים כדי ליצור הנחות בהמשך הדרך. בדיוק. אז זה דבר אחד, והמטרה היא לייצר מצב שאם אתה רואה הנחה, אז אתה יודע שזה הנחה ביחס למחיר הנמוך ביותר שבו המוצר באמת נמכר ב-30 יום שקדמו. Mm-hmm. הדבר השני זה לייצר מצב שמבצע הוא לא המצב הרגיל של המוצר, שלאורך כל השנה זה במבצע. כי כל הרעיון במבצע זה שהוא נקודתי, הוא קצוב, הוא רק לזמן מסוים. Mm-hmm. ואז אתה גם יודע, עכשיו חשוב לי לקנות, כי עוד יומיים כבר ייגמר המבצע. אבל אם המוצר כל הזמן במבצע, אז זה כבר מטעה, mm-hmm. זה כבר לא אמין. ובעצם הרעיון הוא לייצר מציאות שבה יש מבצעים, אבל הם אמינים ואנחנו יכולים לסמוך עליהם יותר. כן, עורכת הדין חן סופר, את חושבת שמדובר בחוק טוב? לא, אני חושבת שיש בעיה גדולה מאוד עם החוק הזה. קודם כל, במשפט, החוק הזה הוא רק טיפה במבול, פשוט מבול של רגולציה בלתי פוסקת, שחלה היום על עוסקים, עד כדי כך שהם באמת משותקים מלפעול. לא יודעים כבר איך להגיב ואיך להתנהל, כיוון שבאמת החקיקה ממש איבדה רסן. החוק הזה, התכלית שלו, כמו שאמר חברי רונן, אני מבינה את הבעייתיות שנוצרה באיזושהי זילות אולי של המילה מבצע, והצורך להשיב את האמון של הציבור. זה גם דברי הסבר להצעת החוק. כן. אבל כשרוצים לפתור בעיה של מידע, צריך לפתור את זה באמצעות שקיפות. צריך באמת למצוא את הדרך לבוא ולומר שהמבצע הזה הוא מבצע אמיתי, בהיבט הזה שהמחיר קודם לכן היה המחיר X. Mm-hmm. דרך נוספת היא למצוא את הפתרון דרך אכיפה, לבוא כי חוק הגנת הצרכן כבר היום אומר שאסור להטעות צרכנים, וניתן בהחלט לאכוף חנויות, רשתות, שמשתמשות במבצע בצורה שהיא לא ראויה. כן. אבל החוק הזה עושה משהו הרבה מעבר. הוא ממש מתערב בניהול של העוסקים, בדרך הניהול השוטפת שלהם. ונקבע שם שלפני שאתה יוצא במבצע, אתה חייב במשך 30 ימים רצופים להחזיק במחיר הרגיל, הם מגדירים, המחיר הרגיל של המוצר, וגם את המבצע להמשיך עד ל-45 ימים, כולל פרספקטיבה שנתית שאומרת שבטווח זמן של שנה, המחירה המיוחדת לא תעלה על המחירה הרגילה. והדבר הזה בעינייך יפגום בתחרותיות? בוודאי. השוק הוא שוק של תחרות חופשית. מראש רגולציה פוגעת בתחרות חופשית. עכשיו, בוודאי ובוודאי כשמדברים על חוק מהסוג הזה. כי אני יכולה לתאר 1001 סיטואציות שבאמת עלולות ליצור בעיה. עוסק שנקלע לאיזשהם קשיים תזרימיים. באמת, אמיתי נקלע לקשיים, והוא מחליט שאת המוצר שלו שהוא מכר עד היום ב-300 שקלים, הוא רוצה למכור ב-200 שקלים, אבל הוא רוצה לעשות את זה למשך חודשיים. כן, למה צריך להגביל את זה ל-45 שקלים? אז אני רוצה באמת לשאול אותך, רונן, אומרת עורכת הדין, הממשלה גם ככה מערימה קשיים על אותם מוכרים, כלומר, אובר רגולציה, מכס על סחורה, המון המון קשיים שיושבים היום על עוסק בישראל, למה להרים עליהם עוד קשיים? קודם כל, צריך להפריד בין שתי שאלות נפרדות. יש יותר מדי רגולציה בהרבה מאוד תחומים, ויש הרבה רגולציה שצריך לצמצם או לייעל אותה. זה נכון. זה לא אומר שמרגע זה, כל מקום שיש בו תכלית ראויה ושצריך באמת לעשות בו סדר, אנחנו מושתקים עד שנסיים לצמצם את כל הרגולציה. אי אפשר לעבוד, ככה זה לא הגיוני. בהחלט צריך גם לטפל ולתקן רגולציות, וגם במסגרת הצעת החוק הזאת, אחד הדברים החשובים שגם אמון הציבור דרש שיקרו, זה שתהיה רשימת חריגים. חריגים זה לא חייב להיות עסק שנכנס לקשיים, זה גם יכול להיות הסופרמרקט מסיים את המחירה בסוף היום, הוא רוצה לחסל את כל המוצרים הטריים שנשארו לו על המדף עד סוף היום.
אז יש מקומות שבהם צריך לייצר הסדרים ולייצר חריגים. אבל למה באמת כל דבר צריך להיות בחקיקה? למה לא סומכים על הצרכן שיבין מתי עובדים עליו ומתי לא? קודם כל אני חושב שיש הרבה מאוד דברים שלא צריך בחקיקה ושבישראל כן נמצאים בחקיקה. למשל, זכות ביטול זה משהו שבישראל נמצא בחקיקה, ברוב המדינות בעולם מתנהל ללא חקיקה. דווקא הנושא הזה של הסדרת מבצעים, לדעתי, הוא יוצא מן הכלל. קודם כל, ברוב מדינות העולם יש הסדרה שמגבילה את השימוש במבצעים, וצריך להבין שיש פה משהו שקשה מאוד לעסק להוביל בעצמו. כי אם, נניח, חנות אופנה אחת, תבוא ותגיד, אני מעכשיו הוגנת, אני אומרת, אני הנחת סוף עונה שלי היא 12%. כי זאת באמת ההנחה מהמחיר הקודם. וכל הרשתות מסביב מצהירות על 30%, 50%, 70%, היא פשוט תפשוט את הרגל, היא לא תוכל להתקיים כך. יש מקומות שבהם דווקא החקיקה צריכה לייצר מגרש משחקים מאוזן. אבל כבר היום החוק להגנת הצרכן אוסר על הטעיית הציבור. נכון, אבל גם כיום החוק לא מגדיר כמה זמן קודם צריך להיות המחיר הקודם שביחס אליו ההנחה, וכמה זמן המחירה צריכה להיות. צריך, קודם כל, יש מדינות שהתערבו עוד הרבה יותר. בצרפת, למשל, מבצעים בחלק לפחות מהקטגוריה, אתה יכול לעשות רק בתקופות מאוד מתוחמות וספציפיות לאורך השנה. לא רק 50% מהשנה, אלא ממש בתקופה מפה עד פה. זאת אומרת, כל מדינה מצאה את הפתרונות שלה. כן, אז ראינו באמת, עורכת הדין, שיש פתרונות כאלה בחול. השאלה באמת אם יש דרך לאכוף חוק כזה. כלומר, גם החוק להגנת הצרכן, יש באמת דרך לאכוף חוק? בהחלט, בהחלט. חוק הגנת הצרכן, כשהוא מדבר על איסור הטעיה, יש אחד הסעיפים, יש שם עניינים מהותיים להטייה. אחד מהסעיפים מדבר על מחיר רגיל והמחיר הקודם. ג'יית, הייתי יכולה גם להבין אם היו מבקשים לשנות את החוק במובן הזה שיהיה אפילו בצורה מאוד ספציפית בנוגע למבצעים. אבל כשבאים ומתערבים ואומרים, אנחנו גם מאפשרים לך רק 30 יום קודם להחזיק מחיר רגיל, רק 45 ימים להחזיק את המבצע, זו כבר התערבות באמת בוטה. אני מקבלת את הגושפנקה מהעוסקים, ואני מבינה שבסופו של יום מי שיפגע זה הצרכן, כיוון שהעיצומים הכספיים שיכולים להיות מוטלים, החשש מתובנות ייצוגיות, יביא לזה שהעוסקים פשוט יפסיקו לעשות מבצעים. עכשיו, אני אומנם עורכת דין ויועצת משפטית, אבל אני גם צרכנית כמו כולם. אני מבינה את הצורך הזה, אבל אם בסופו של יום אנחנו ניפגע מזה ולא יהיו מבצעים, אז לא עשינו בזה כלום. כן. באנו לברך, יצאנו מקלקלים. אני חושבת שיש פתרונות. שישראלים כמו אוהבים מבצעים במיוחד. כן, בהחלט, בהחלט. תחרות לא חייבת להיות במבצע. כן. כל העולם מתרגל לחיות עם הגבלות על מבצעים ועל תחרות גם במחיר רגיל. הישראלים באיזשהו מקום חושבים שכאילו הם תכמנו את המערכת אם יש להם 1+1 או 70% הנחה. את צודקת שהצרכן בישראל יצטרך גם להתרגל למציאות חדשה. זה לא רק העסקים. אין ספק שיש פה התמכרות הדדית. הצרכן הישראלי התמכר למבצעים, העסקים התמכרו ליצירת מבצעים, וצריך לייצר פה שפה אחרת. אבל בסוף גם הצרכן הישראלי הממוצע רואה עוד ועוד מבצעים ועוד ועוד רק עכשיו, הוא מפסיק להאמין לזה. זאת אומרת, יש פה נזק שנגרם גם לעסקים. אם אני עושה כרגע מבצע אטרקטיבי, ומסביבי עושים המון מבצעים פיקטיביים, אף אחד לא באמת יודע להבחין. למשל, כשאני הולכת לקנות עדשות מגע, ותמיד יש 1+1 לאורך כל השנה, אבל כן, אפשר לדבר על הנושא הזה עוד הרבה, אבל זמננו תם. רונן רגב כביר, עורכת הדין קרן חן סופר, תודה רבה לכם. תודה רבה.